מלון כפר גלעדי הגלילי שוכן למרגלות הרי נפתלי מול הרי הגולן והחרמון. המלון נמצא בקיבוץ כפר גלעדי שהוקם בראשית המאה הקודמת על ידי אנשי השומר. האווירה המיוחדת של המלון נובעת משילוב מופלא של ישן ומרתק לצד חדש ומרשים, במיקום הנהנה משפש לאוויר, פסגות צלול, נופים מרהיבים ונשקפים מכל עבר והרבה הרבה ירוק. המלון מציע לאורחיו חדרים חדישים ומרווחים המובזרים לנוחות מרבית, לובי עם מגוון שירותים ומתקני נופש ובריאות להנעת הנופשים. אולמות הכנסים של המלון מאפשרים עריכת כנסים באווירה גלילית שקטה ומיוחדת. בכפר גלעדי תוכלו ליהנות ממבחר אטרקציות המיוחדות למקום. סיור חווייתי וייחודי ייקח אתכם לימי ראשית ההתיישבות בגליל. בסיור נבקר בסליק נשק תת-קרקעי, בחצר הבתים הראשונים בקיבוץ ובמוזיאון בית השומר. בשביל הלולים הקסום תוכלו לבלות במבחר גלריות של יצרים מקומיים וליהנות ממטעמי המעדניה ומסעדת הבשרים. לאהובי האקשן והטבע, חוות נמרוד מציעה לכם להצטרף לטיולי סוסים ורכבי שטח פתוחים. עם שפע של ג'יפ תכירו מקרוב את נופי הגליל המערבי. מלון כפר גלעדי, חופשה גלילית נהדרת ולגמרי אחרת.